בוקר טוב, אני רוצה לברך את כל העוסקים במלאכה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. הגיעו לכאן היום 350 ילדים עם ההורים שלהם לטריאטלון הוד השרון השני. אנחנו רואים דבר נהדר. זה יום חג. אתה חייב לשפוך הרבה זהה, ושלוש ארבע ולעבודה. אז הוא הטריאטלון היחיד שיש במדינת ישראל לילדים, השני שהעיר הוד השרון מארחת. כיף לראות את כל הילדים יוצאים מהבית, חלקם הגדול מתרגל בפעם הראשונה. תחרות טריאטלון הילדים הגדולה ביותר בארץ. לעשות גוף בריא, נפש בריאה, דרך הספורט. כשאתה רואה את החבר'ה האלה מחייכים, את הילדים, את ההורים שלהם, זה מרגש וזה כיף. אירוע שמופק ברמה מאוד גבוהה ועל שיתוף הפעולה המעולה שיש לנו עם העירייה ועם איגוד הטריאטלון. פשוט אירוע יוצא דופן ומקסים. היה אירוע מלהיב לדעתי, 350 ילדים שהשתתפו והשיגו תוצאות מעולות. כולם נהנו והתחרות עברה בשלום עם ילדים מרוצים. אין כמו ילדים, אין כמו ילדים מאושרים שעומדים בהצלחה במשימה ומפגינים יכולות. להרים תחרות כזאת זה משימה לא פשוטה. זו תעודת כבוד לעיר הוד השרון ולספורטן הוד השרון שמצליחים להפיק אירוע בסדר גודל כזה שאין לו אח ורע ברמה לאומית. עשינו את זה שנה שעברה והבטחנו להגדיל את זה וזה גדל, ואני מאמין שבשנה הבאה נעשה משהו הרבה יותר גדול וכל שנה נצמח ונצמח ונגדיל את זה. איזה בוקר שכיף, איזה כיף שהיה לי הבוקר. איזה כיף על הבוקר, איזה בוקר זה כיף.